ברוכים הבאים, טיפ השבועי למשתמשי קטיע בעברית. שלום, השבוע נראה איך ניתן לשלוט במצבי התצוגה ביצירה של פיצ'רים חדשים בקטיע. נאמר שיש לנו איזשהו משטח ועוד איזושהי עקומה, ואנחנו רוצים לייצר איזשהו ספליט. הספליט, כמו שאנחנו יודעים, מייצר לנו משטח נוסף, ומעביר את המשטח הישן למצב הייד. כמו שניתן לראות פה, נבחר את המשטח, נבחר את העקומה, בסדר, נאשר, ואנחנו רואים בעץ שנוצר לנו משטח חדש, כשהמשטח הישן עוד קיים, אבל עבר למצב הייד. זה הפורמט הדיפולטי של קטיע. אבל יש לנו אפשרות נוספת. בואו נמחוק רגע את המשטח הזה. אם ניגש לפונקציה שנקראת Keep Mode, Keep Mode בעצם נותנת לנו לשלוט במה קורה עם המשטח הישן. נבצע עכשיו עוד פעם את אותו ספליט. נבחר את העקומה, את המשטח.